לכולנו יש משפטים בחיים שאנחנו חיים על פיהם, איזה אקסיומות או חוקים כאלה שקבענו לעצמנו. ואני בזמן האחרון מנסה מלא דברים חדשים, מלא רעיונות, אתם יודעים, יורה לכל הכיוונים ובודק מה יתפוס. אבל אמרתי לעצמי, בואו נעשה סדרה ויהיה לכם פלייליסט של כל הסרטונים בסדרה, אם תגידו שאתם בקטע וגם זורים על הרעיון, של כל מיני חוקים או מין משפטים שאני לוקח לעצמי כמשהו עובדתי ואני חי על פיהם ואיך אני מתנהל. אז מה דעתכם? מוכנים? הנה אנחנו מתחילים. אז שלום לכולם, מה קורה, מה נשמע, מה חדש? כאן איתכם! SM26! והיום, בואו ניקח משפט, משפט שאמר ביל גייטס. ביל גייטס, כשהוא היה צעיר, הוא אמר משפט שהוא בעיניי הוא מאוד מאוד יפה. הוא בזמנו עבד במחסן של ההורים שלו, פיתח איזה תוכנה מגניבה כזאת שנקראת Windows. והוא אמר משפט שאני מקבל אותו כאקסיומה, כמשהו שאני מנסה לחיות על פיו. הוא אמר, כשאני אהיה גדול ותהיה לי חברה ענקית, אני אעסיק בה רק עובדים עצלנים. כי עצלן תמיד ימצא דרך יותר קלה או יותר פשוטה לעשות את אותה עבודה. זה האמת, אני לגמרי מסכים רע לזה. אני אישית חושב שאני עצלן, וזה לא בהכרח כזה חיסרון. עכשיו, באמת שאני חושב שזה נכון. היום בעבודה, לדוגמה, נתקלתי בכזה דבר. הביאו לי אתגר או משימה או איך שאתם תקראו לזה, לעשות איזה משהו. עכשיו, זה היה משהו מאוד מעצבן, זה היה עבודה שחורה של פשוט הקלד... ווייז, תסתמי כבר, די, נמאס לי, אני באמצע משפט. בקיצור, נתנו לי בעבודה המשימה לעשות איזה עבודה שחורה, עבודה של הקלדת נתונים נטו. זה פשוט לשבת מול המחשב וכמו רובוט לקחת את זה לשים פה, לקחת ווייז, די, בסדר, די. בקיצור, אז זה פשוט לקחת באקסל ולמלא את האקסל בצורה מאוד מאוד ספציפית מתוך אתר אינטרנט ולהתחיל לחלק פה זה לפה וזה לשם ופשוט לעשות איזה רצף של פעולות שהוא מסובך כזה, אבל הוא די רובוטי, כאילו אני בגדול עושה את אותה פעולה ויש איזה סוג של דפוס. עכשיו, אדם רגיל יעשה את העבודה כי זו העבודה ואמרו לו מה לעשות, אמרו לו, קח מהאתר, תעתיק את זה לפה ואת זה לשם, והוא יעשה את זה 200 פעם. אדם עצלן יכול פשוט לא לעשות את זה בכלל, וזו עצלנות לא טובה. אבל יש את העצלנות הטובה שעליה ביל גייטס דיבר לפי דעתי, ובעצם מה שעשיתי, אמרתי, במקום להשקיע את הזמן שלי בלעשות את ההעתקה הזאת של ה-200 שורות, שזה מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד משעמם, אולי במקום זה, מה שאני יכול לעשות זה, אני יכול למצוא דרך אחרת. איזה אקזוז, אני הולך למצוא דרך יותר טובה איך לעשות את אותה משימה. אז זה בדיוק מה שעשיתי במשך שעה וחצי. כל מה שעשיתי זה רק לחשוב איך אני יכול לא לעבוד, איך אני יכול לבנות איזה תוכנית במחשב שתעשה את כל העבודה בשבילי ואני בעצם לא צריך לעשות כלום. אבל אחרי שהשקעתי שעה וחצי בלא לעבוד, בסופו של דבר הצלחתי. ומה שיצא מזה, מכל הסיפור הזה, בניתי לעצמי תוכנת מחשב שתעשה את העבודה שלי במקומי. עכשיו, בפעם הבאה שתנו את המשימה הזאת, אני אתמחר אותה, נגיד, בשעתיים עבודה, אבל מה שאני בפועל אעשה, אני אפעיל את התוכנה שכבר הכנתי מראש, ואיך לשתות קפה במשך שעתיים. אז זה בעצם דרך להשיג עוד כלים. המטרה שלנו זה לא בהכרח לעבוד קשה, זה לעבוד חכם. וזה תקף למחשבים, וזה תקף למכונאות רכב באופנועים, וזה תקף לחיים, וזה תקף להכל. וזה משפט שאני לוקח בשבילי כחוק לחיים, ככלל, כאקסיומה. אני לא בהכרח חייב לעבוד קשה כדי להצליח, אבל אני חייב לעבוד חכם. עבודה חכמה לרוב תתגמל אותנו בצורה יותר טובה מאשר עבודה קשה. עכשיו, אני לא אומר שאסור לעבוד קשה, לפעמים צריך באמת לעבוד קשה, אבל לפעמים עבודה חכמה תשתלם הרבה יותר מעבודה קשה. אז מה אתם אומרים? ביל גייטס צדק? ביל גייטס טעה? האם עצלנות זה משהו טוב? זה משהו רע? ווייז, תסתמי את הפה שלך, אני באמצע משפט, רבק. טוב, אני אפנה שמאלה ואז אני אפנה ימינה ואז תסתמי את הפה, כי אם כן אני אוכל להמשיך וזה יהיה נהדר. אז מה אתם אומרים? איזה משפטים יש לכם כאקסיומות, כחוקים לחיים?
תכתבו לי למטה בתגובות שם מה דעתכם על המשפט, או בכללי על הרעיון הזה של חוקים לחיים שאתם מקבלים ככלל. ועד שהמאזדה פה תעבור, אז ייקח לה 200 שנה, אבל אחרי זה אני יכול להגיד לכם, יאללה ביי!